דוד בן יוחנן מאיר גולדפריד, יאללה רועי לצאת, קדימה. יאללה רועי לצאת, קדימה. יאללה דגן! הוא לא יכול, שניהם מתחרים שלו. קדימה. יאללה לצאת מזה רועי, קדימה. הוא מדבר עליו. יאללה דגן! ספיידרמן! יד שנייה! יאללה רועי, תריב אותו ותצא מזה. כן, ספיידרמן! אביב לוי להגיע למזרח 3. אביב לוי. 6-0. מה, הוא נכנס? כל הכבוד. וואו! כפיים, כפיים. כפיים. דגן, חיבוק! חיבוק!